falls this way down. המים נופלים ישר למטה. שימו לב, נופלים ישר למטה. נקטעתי על השידור. אנחנו הולכים עכשיו קצת דרומה מהקו. זה המדריך שלנו, שלום מדריך. ושימו לב, מה קורה למים? It's gonna be clockwise. שימו לב, הוא טוען שזה יהיה גג clockwise. Clockwise in the south. שימו לב, שימו לב לאלים, מסתובבים clockwise, clockwise. נעקוב כעת אחרי המדריך אל מעבר לקו ונחצה אל צפון. רגע, בצפון עכשיו, ושימו לב מה קורה לאלים. קאונטר קלוקווייז. מצוין. תודה רבה.